התוכנית בחסות יוד שין שין, מומחים לתוכניות הבראה כלכליות מול הבנקים עד למחיקת החוב. חגו עכשיו 03-688-0000. או הדוקטור אהובה אלפרון. אני מזה כשנתיים מעלה תבשילים שלי לפייסבוק, והחלטתי ככה לשתף אתכם מהמקור את הדברים שאני מציגה ואת הדברים שאני עושה ואיך הם נעשים. אז הנה לכם, היום נתחיל עם בצק, שהוא בצק שמרים, על חשש. נכון, אנשים פוחדים מהבצק הזה. אני רוצה להראות לכם כמה אפשר לעשות מבצק אחד, כמה דברים, כמה וריאציות. זה מתחיל בלחמניות, לחמניות ממולאות וקורסונים שוקולד. וזה יכול להיות ארוחה שלמה לכל הילדים והמשפחה. אז בואו אני אציג את המצרכים שלי לצורך הכנת הבצק. המצרכים הדרושים, 2 כפות שמרים יבשים, כף אחד של סוכר, ביצה אחת, כף אחד של מלח, וחצי כוס של שמן קנולה. אפשר גם שמן אחר, אבל אני מעדיפה את שמן קנולה, ו3.5 כוסות של מים, מי ברז, כוסות חד פעמים, זה מה שצריך לצורך הכנת הבצק. להכנת הבצק אנחנו מתחילים להוסיף 2 כפות שמרים, כף אחד של סוכר, ביצה אחת. יצאו לי 2 ביצים. איזה חמוד. טוב. מזל. וכף אחד של מלח. שמן, חצי כוס שמן גם נכנס. מים. אני אוהבת ללוש ביד, אני אוהבת לחוש את הבצק, מה גם שזה טוב קצת לשרירים של הידיים. וככה אני מרגישה שאני מתחברת לילדים שלי דרך המזון, דרך האוכל. אני קוראת לאוכל שלי בדרך כלל אוכל נשמה. כי זה אוכל שמגיע באמת מהנשמה, אוכל שמגיע לילדים, אוכל שמחייב. מחייב שאמא תיגע באוכל. לא תמיד אנחנו מספיקים לגוע בילדים, לא תמיד אנחנו מספיקים לראות אותם ולשבת איתם ולדבר איתם. אז דרך הלחם הזה ודרך איזה טעים, זה מבחינתי הדבר הכי קרוב שאני יכולה להיות עם הילדים שלי, ואני המון הופעה, ואני המון משתדלת שיהיה רק בבית, רק בבית. אז עוד טיפה, מבחינתי, הבצק יכול כבר ללכת להתפחה ראשונה. הנה לכם הבצק. אז זהו, אחרי שלשנו את הבצק, נתנו לו מנוחה של, זה בקיץ זה 20 דקות, זה ממש מהר, זה קורה, בחורף זה קצת לוקח יותר זמן. עכשיו אנחנו בעונת הקיץ, אז זה גם מהר תפח, אז הוא תפח את הפעם הראשונה, ואנחנו לשנו אותו שוב פעם טוב להוציא את כל בועות האוויר, ממש לחוש בידיים שאתם מפוצצים את הבצק. אם אתם גם קצת כועסים, אז ככה מצוין להוציא את כל הרגרסיות שיש לכם מאותו יום. אז זה הבצק שלי אחרי התפחה שנייה.
אז אני אראה לכם את המילואים שאני עושה כמעט כל שבוע, ואראה לכם המילואים. אני לקחתי תבנית, אני פשוט הנחתי עליה נייר אפייה. אני ממש טיפ-טיפה, מרחתי פה ממש טיפ-טיפת שמן, וזה גם על מנת שהלחמניות לא תדבקנה, וגם על מנת שיהיה לי קל יותר לאחוז בבצק, והוא לא ידבק לי לידיים. אז אנחנו ניקח את הבצק, ואנחנו נחלוק אותו ל3 חלקים. החלק הראשון ילך ללחמניות רגילות, לחמניות שבת, לחמניות לילדים, לחם. החלק השני, אנחנו נמלא אותו בקורסונים עם שוקולד, ואת החלק השלישי אני אראה לכם איך אני מכינה לחמניות ממולאות בבשר. אז הנה לכם, בואו נתחיל קצת עם הלחמניות. גם בלחמניות מאוד מאוד חשוב פשוט ללוש. ללוש. המטרה היא בסופו של דבר שאנחנו נראה את המרקם החלק הזה. המרקם החלק הזה הוא בעצם נותן לך את ההבנה שאת הגעת ללחמניה הרצויה. אז אנחנו נשים פה לחמניה אחת. כמובן שיש אין ספור צורות להכנת לחמניות. אני יודעת גם לעשות אותם. אנחנו פשוט עשיתי פה נקניקייה, ואני חותכת אותה. אפשר להשתעשע באין ספור סוגים, באין ספור צורות. הנה לכם לחמניה. אוקיי, אנחנו נמרח אותם בביצה. ניתן להם עוד התפחה של 10 דקות, לא צריך יותר. אולי בחורף קצת יותר. אתם תראו את זה, זה דבר שאי אפשר לפספס אותו, כי זה פשוט מגדיל את עצמו פעמיים, פי 2. על מנת שלא אתבלבל, זה הסימן שלי. בין הלחמניות הממולאות בבשר לבין הלחמניות הרגילות, אז אני נוהגת לשים סומסום בלחמניות בלבד. וניתן להם זמן התפחה. בינתיים אנחנו ניקח את החלק השני של הבצק. הבצק הוא פשוט מעולה, זה פשוט בצק שכיף לעבוד איתו. אפשר אפילו עם הילדים, אפשר ממש פעילות של אחר הצהריים, אפשר למלות אותו בכל דבר שרוצים, בין אם זה ריבות, בין אם זה שוקולד, חלבה, טחינה, אין סוף וריאציות לבצק הזה ולמילואים שניתן ואפשר לעשות בו. טוב, יש לנו את הבצק. אני אפרוס את הבצק למשולשים של פיצה. עכשיו, דרך אגב, אפשר לעשות אותם גם יותר קטנים. אני אוהבת שאוכלים, מרגישים את הקורסון. אני מורחת את שוקולד השחר, כי זה שוקולד שהוא פרווה, ואנחנו פה מתעסקים מאוד מעט עם בשר. אז זה יהיה המריחה שלי. אוהבים אצלי הרבה שוקולד, אז אני שמה הרבה. אלה המשולשים שלי, שהם בעצם הקורסונים שלי. ואז אני מתחילה פשוט לקחת את הקצה של הבצק ומתחילה לגלגל. אפשר גם להזיז על מנת לתפוס מקום שיהיה נוח. אני גם אוהבת את שני הקצוות האלה. אני אוהבת לחבר ביניהם ככה, כי זה נחמוד כזה, זה אחר. ואז יוצא לי כזה.
אפשר לומר שזה אחד הדברים הכי טעימים, בעיקר כשזה יוצא מהתנור, אז השוקולד הוא כזה חם, הוא פשוט נשפך, אז אפשר דרך אגב גם להוסיף קוביית שוקולד, אז זה בכלל משדרג את זה בטעמים ובהתפרצויות לפה של טעם מתוק מתוק עם בצק מעולה. גם אותם אני אמרח בביצה. טוב. אתם לא מבינים איזה ריח הדבר הזה עושה בבית. זה עושה את האווירה הכי טעימה והכי חמימה. כשאנשים, פעם סיפרו לי שכשמישהו רצה למכור בית, אז זה או שהוא עשה פופקורן או שהוא עשה קורסונים עם שוקולד. אני חושבת שזה הדבר וזה השילוב הכי מנצח שיכול להיות. אז הנה לכם. מרחנו את הביצה, גם פה אני מוסיפה מהצומסום, זה יותר ליופי. אנחנו נחכה עוד 5 דקות, וכל הדבר הזה ייכנס לתנור על חום גבוה, הכי גבוה, טורבו, 20-25 דקות זה מספיק. מספיק לראות את הצבע האפוי ולהוציא את זה. אני נוהגת גם קצת לכסות את זה במגבת, לפחות 5-10 דקות לתת להם להירגע אחרי שהם ניצלו, ואז הילדים ינצלו ויאכלו את הדבר הכי טעים שאמא עשתה להם היום. בבקשה. המתנו רבע שעה, הלחמניות תפחו, הקורסונים נראים מזמינים לתנור, וכל שנותר זה פשוט להכניס לתנור. אז נכניס לתנור. זוכרים? חילקנו אותו ל3 חלקים, 2 כבר נכנסו לתנור, מה שנשארנו זה החלק השלישי. זה החלק שאנחנו נמלא אותו בבשר טחון מעדן, הכי טעים שיש. אז הבצק עוד יחכה עוד קצת, כי אנחנו נכין קודם כל את המילוי, ואז נמלא את הבצק. לצורך מילוי הבצק, אנחנו נפרוס בצל אחד, נטגן אותו. זהו הבשר, אני נוהגת להשתמש בבשר בקר, אחרי טחינה. אפשר גם לשלב, מי שמעדיף אז הוא יכול גם לשלב גם שווארמה ביחד עם בשר בקר, מה שאתם אוהבים. זה כבר ידוע שבימי שישי אצל אהובה מחכה סלסלה עם לחמניות ממולאת בבשר. וכולם אוהבים את זה, וזה טעים, וזה קל, וזה לא רק ליום שישי. ואני חושבת שזה שילוב מנצח, במקום לקחת כריך ולהכניס בפנים בשר, וזה כבר בא מוכן. אני באופן אישי אוהבת את זה. בהתחלה, כשאנחנו נשים את הבשר, אז ייראה כמו משהו שלעולם לא הולך להתחבר ביחד. אבל אל חשש, אז רק כמה דקות אנחנו נעזור לבשר ולבצל להתערבב, ובסוף זה ייראה כמקשה אחת. זה גם יהיה טעים עם הטיבול, ודרך אגב, עם הבשר הזה, שהוא כבר יהיה מטובל, אז אפשר לעשות עוד דברים. אז למשל אפשר למלות בורקסים עם בצקלים, אפשר למשל למלות עופות, בשילוב של אורז עם אותו מילוי, אין סוף ואין ספור. אני לפעמים מגדילה בחגים, אני גם טוחנת אותו אחרי שטיבלתי ובישלתי אותו, ואז בחגים אני עושה בורקסים שהם נימוכים. אנשים אפילו לא מבינים מה הם אוכלים, מרוב שזה לא מזכיר בשר, כי זה טחון אחרי שזה בושל. אז ככה עוד טיפ. אני נוהגת להשתמש בכף עץ
שהיא ישרה, וזאת על מנת גם לחתוך את הבשר וגם לתת לבצל להיכנס פנימה. פשוט ערבוב ופנימה, מרימה ופשוט חותכת, סוג של חיתוך וערבוב ביחד. זה באמת שווה את הזמן ואת העבודה. אתם לא מבינים כמה זה בסוף טעים וכמה שהילדים אוהבים את זה, ולא רק הילדים, זה כל המשפחה, זה בעצם ארוחה בלחמניה. אני יודעת שלא הרבה משתמשים עם מרק עוף, אבל זה אפשר גם מלח. לי אין בעיה, ואני דווקא מעדיפה להשתמש בערך כף מרק עוף. זה הכף שלי. פלפל שחור, קורט. הסוד שלי זה תבלין לקציצות. התבלין לקציצות יש לו ריח ארומטי, הוא בעצם מורכב מ5 סוגים של תבלינים. אני נוהגת להשתמש בתבלין קציצות של מימון, יש של אחרים, כולם מאוד זהים, זה בעיקר אגוז מוסקת, יש בזה גם קצת קינמון, ועוד כמה מרכיבים סודיים שבטח גם לי הם לא מגלים. אז זהו. זה הטיבול. וואי, איזה ריח. מדהים. פשוט לאכול את זה ככה מהמחבת, לא צריך אפילו למלות. אני חושבת שאנחנו נקבל את הגז ונצעד. אחרי שהבצק שלנו מוכן, וזה החלק השלישי של הבצק, זוכרים? חלק ראשון לחמניות, חלק שני קורסונים עם שוקולד, והחלק השלישי שאנחנו הולכים כרגע למלות את הבשר שבישלנו וטיגענו עם בצל ועם תבלינים טובים, ואנחנו הולכים לעשות סוג של קובה עם לחמניה. חד וחלק בו. אז אני לקחתי חתיכת בצק, אני אראה לכם עוד פעם איך אני לוקחת אותו, ואני פשוט פותחת אותו טיפה ככה בידיים, לא צריך יותר, לא צריך, אפילו מערוך לא צריך לזה. ואז אני קצת נוטט מתיחה בידיים, לוקחת כף מהבשר שכמובן יתקרר, ואני מניחה באמצע. מניחה אותו באמצע, ואז אני פשוט לוקחת מקצה לקצה ורק מדביקה, מקצה לקצה, מקצה לקצה, אחד אחד, חד וחלק, כזה דבר. זה יוצא מין שק חמוד, אני נותנת לזה, משטיחה את זה טיפ-טיפה. זהו, וזה מוכן. ניקח עוד חתיכה, בואו נראה, נעשה את זה עוד הפעם. אני אמרח בביצה, ואני לא שמה להם סומסום, מהסיבה היחידה שאני לא אתבלבל בין הלחמניות, שאפשר לאכול אותן בלי כלום, כי יש לי בנות טבעוניות שגם לא אוכלות בשר, לבין אלה שאני כן אוהבת ואחרים כן אוכלים. אז אני בסך הכל אמרח אותם רק בביצה. ככה ידעו להבדיל מה עם בשר ומה לחמניה שמותר לאכול בלי. אתם זוכרים שדיברנו על קילו אחד של קמח? תראו כמה דברים אפשר לעשות בקילו אחד של קמח.
יוצ'ין, מומחים לתוכניות הבראה כלכליות מול הבנקים עד למחיקת החוב. חגו עכשיו 03-688-0000